אוקיי, אז אנחנו נפגשים שוב, כמו שאתם רואים, ואנחנו מתכוונים לבצע יחד, לב אל לב, הכנה הפעם למטלה 5. מטלה 5 עוסקת בקריטריונים לבחינת כדאיות השקעות. במובן הזה היא די מעניינת מבחינה מעשית. כשרוצים לבצע או שוקלים לבצע פרויקט בצורה יותר ספציפית, בעצם השלב הראשון הוא לאמוד מהם תזרימי המזומנים, החיוביים או השליליים, שנשלם או נקבל כפועל יוצא מההשקעה בפרויקט. לאחר שאנחנו יודעים את תזרימי המזומנים הללו, המטרה היא בעצם לבדוק מה התשואה בפרויקט, והאם היא מצדיקה את ביצועו במובן זה שעלויות המימון, או בעצם התשואה הנדרשת מהפרויקט, אכן מספקת, אכן גבוהה די צורקה. זה מה שבאמת אנחנו רוצים לבדוק. המטרה שלנו היא לדעת בהינתן תזרימי פרויקט ודאים וברורים, כיצד אפשר לבצע שימוש בכלים החישוביים הבסיסיים שהראינו כדי להגיע למסקנה בדבר כדאיות השקעה בפני עצמה, וכמו כן נהיה מסוגלים לדרג השקעות מהטובה יותר לטובה פחות, גם במצבים שבהם אנחנו צריכים לבחור בהשקעה אחת בלבד מבין מספר חלופות. אז בבקשה, אנחנו נתחיל מהשאלה הראשונה שדרכה אנחנו נבצע כמובן בהדרגה את היישומים הנוסחאתיים הרלוונטיים. שאלה מספר אחת מספרת לי כך. להלן נתונים לגבי תזרימי המזומנים הצפויים לנבוע משני פרויקטים, A ו-B. פרויקט A דורש השקעה של 8,000 שקלים ומניב תקבול חיובי בסך 10,580 שקלים בחלוף שנתיים, ואילו פרויקט B דורש השקעה גבוהה יותר של 13,000 שקלים, אבל הוא מניב 3,696 שקלים כתקבול חיובי בתום כל שנה במשך 5 שנים. אנחנו נדרשים לחשב את הענן ואת השטאפ של שני הפרויקטים. הענן והשטאפ הם שני האינדיקטורים המקובלים שלנו לבחינת כדאיות השקעות ודירוגן. וכמובן, בכדי לעשות זאת, עלינו להגדיר את כל אחד מהקריטריונים הללו ואת הערך עליו הם נשענים. אז בואו ננסה לעשות את זה בתור התחלה. אז נתחיל מההגדרה של ענן ושטאפ עבור שני הפרויקטים. כדלקמן. בעצם הענן, שהוא בעצם ראשי התיבות של ערך נוכחי נקי או ערך נקי נוכחי, ובלעז NPV, Net Present Value, משקף את הערך הנוכחי של כלל תזרימי הפרויקט, החיוביים והשליליים כאחד. באופן כללי, כאשר הפרויקט בעל ענן חיובי, הרי שהמשמעות היא שהערך הנוכחי של תקבוליו, מה שהתקבולים שלו, התזרימים החיוביים ממנו שווים, גבוה מהערך הנוכחי של תשלומיו. בפשטות, ענן חיובי מספר סיפור על פרויקט שנותן במונחי ערך נוכחי יותר ממה שהוא דורש או צורך במונחי ערך נוכחי. זהו בעצם פרויקט רווחי, אבל ברמה פיננסית, מימונית, כלכלית, ולכן כדאי לקבלו. כמובן, בהנחה שאין מגבלות נוספות, כגון פרויקטים אחרים שמתחרים איתו, מגבלות תקציב וכן הלאה. את הענן הזה אנו מחשבים על בסיס נוסחאות ערך נוכחי. לכן, אני באופן אישי נוטה שלא להציג נוסחה מאוד מסוימת לענן, אלא פשוט לבטא אותו באמצעות האפיון התזרימי של הפרויקט לפי הכלים של מטלה 3 של ערך נוכחי. בואו נבהיר. אתם ודאי רואים בראש המסך שיש לנו כאן פרויקט ראשון, שתזרימיו ידועים, התזרים הראשון בזמן 0 הוא מינוס 8,000, והתזרים בזמן 2 הוא פלוס 10,580.
עוד אנו יודעים שמחיר ההון, שהוא בעצם הריבית להיוון, 5% לשנה כברירת מחדל, ולכן הענן של פרויקט A שדורש הבאה וביטוי של הערכים לזמן אפס של כלל התזרימים של פרויקט A הוא בעצם מינוס 8,000, ערך שנותר כמות שהוא בגפו הוא כבר לזמן אפס, אז אין צורך לתאם אותו. בתוספת 10,580 שקלים, תזרים חיובי עתידי, שאנחנו רוצים לבטא אותו במונחי ערך נוכחי, אך נשים לב שתזרים נוסף זה בזמן 2 בפרויקט A הוא תזרים בודד ולא סדרה. ונכן לטעמו שנתיים לאחור על ידי מכפלה באחת ועוד הריבית, בחזקה שלילית שמייצגת את מספר תקופות ההתאמה לאחור מ-2 ל-0 מינוס 2. אבל נחשב התוצאה ונקבל. מינוס 8,000 פלוס 10,580 כפול 1.5% במינוס 2. התוצאה היא בקירוב רב 1,596 שקלים. מעוגל לשקל הקרוב. לו היינו נשאלים האם כדאי בהיעדר מגבלות לבצע את פרויקט A, התשובה כמובן הייתה חיובית. כדאי לבצע כל פרויקט שהענן שלו גבוה מ-0 חיובי בהיעדר מגבלות. כאן בכל מקרה נתבקשנו לחישוב טכני, וזה החישוב הטכני ותוצאתו. נחזור כעת על העיקרון של חישוב הענן בתור הערך הנוכחי של כלל התזרימים עבור פרויקט B. גם פרויקט B נפתח בעצם בתזרים שלילי, הפעם בסך 13,000 שקלים. בזמן 0 מתחולל התזרים הזה, ולכן אין צורך בהתאמת תקופתו. הוא כבר בזמן 0, הוא כבר במונחי ערך נוכחי. לזה אנו נוסיף ערך נוכחי של סדרת תשלומים, סדרת תקבולים יותר נכון, שכוללת 5 תקבולים בסך 3,696 שקלים האחד, בתום כל שנה, 5 שנים. סדרת תקבולים, בשונה מסכום יחיד, אנו מתאמים לאחור, או במילים אחרות, מבטאים במונחי ערך נוכחי, לא באמצעות הנוסחה הפשוטה של מכפלה באחד ועוד הריבית, אלא באמצעות המקדם המתאים לחישוב ערך נוכחי. הכוונה היא שעלינו ליטול את התזרים, את הפיימנט או ה-C, 3696, 3,696 שקלים, ולכפול אותו ב-PVFA, פבפה שם חיבה, 5% הריבית התקופתית להיוון מחיר ההון בהקשר לפרויקטים, ומספר התזרימים שהוא 5. את הערך הזה של PVFA אפשר לחשב באמצעות נוסחה מתמטית מתאימה שלמדתם, או לשלוף מתוך לוחות היוון לוח 4. אנחנו נשתמש בלוח. נראה לכם איכן מיקומו גם באתר, באותה הזדמנות. לוחות היוון, בבקשה. תחת חומרי עזר באתר, ועוד רגע כשנוכל לערוך אז נוכל להדגיש בפניכם איך אנחנו פותרים. אוקיי, אז אנחנו פותחים את הקובץ הרלוונטי, אמרנו, מחוצץ חומרי העזר באתר, ואנו ניגשים ללוח שמטרתו לחשב ערכים נוכחיים של סדרות, לוח 4, לוח ה-PVFA. נשים לב שבנתוני השאלה, נחזור אליה לרגע קאט, אני רוצה את ה-PVFA שמתאים ל-5% ריבית ו-5 תשלומים. 5% ריבית, נסמן את העמודה הרלוונטית, ו-5 תשלומים, שורה רלוונטית. הערך היוצא מכך, שבו נכפול על מנת לחשב את הערך הנוכחי הסדרתי, הוא 4.329. ומי שיבצע חישוב באמצעות הנוסחה המתמטית ולא באמצעות קירוב, יגיע לתוצאה מעט שונה, שגם היא מקובלת לצרכנו. אז 4.329 זה הערך שבו נכפול
את התזרים התקופתי בכדי לבטא את ערכו הנוכחי, מכאן. והתוצאה המתקבלת העננית תהיה למעשה מינוס 13,000 פלוס 3696 כפול 4.329. התוצאה המתקבלת היא בקירוב רב 3,000 שקלים. בעצם גם פרויקט B בעל ענן חיובי, ולכן בפני עצמו הוא כדאי, כדאי לבצע אותו בהנחות הקורס. כמובן בהיעדר נתונים סותרים שמניחים, שטוענים או גורסים שיש מגבלת תקציב כלשהי או מגבלה אחרת. בהנחות הקורסים לא אמרו אחרת, אין מגבלת תקציב וניתן לבצע כל פרויקט, ולכן כל פרויקט בעל ענן חיובי בנתונים הבסיסיים יתקבל. אז זה הדבר הראשון, לגבי חישוב הענן, שני העננים חיוביים, נבצע את שני הפרויקטים. הדבר הבא שרצינו להראות זה בעצם חישוב של השטאפ. צריך להגדיר אותו תחילה. השטאפ שהוא בעצם שיעור תשואה פנימי, אשר מסומן בלעז בתור IRR, Internal Rate of Return, משקף כלכלית את שיעור התשואה התקופתי הממוצע באחוזים בפרויקט. במילים פשוטות, אם גילינו שלפרויקט שמשכו 5 שנים, ערך ה-IRR, השטאפ, שתכף נראה איך מחשבים אותו, הוא 15%, אזי המשמעות היא שהפרויקט מניב תשואה שנתית משוקללת, ממוצעת, בשיעור 15% לשנה. ברמה הטכנית, בכדי לחשב את השטאפ, יש לבצע שני מהלכים. אחת, לבנות את משוואת הענן ולסמן בה את מחיר ההון בתור השטאפ. IRR, נעלם. זאת אומרת שאני לוקח את המשוואה עצמה, אני לרגע טיפה מדלג, זוהי משוואת הענן של פרויקט A, שימו לב מה עושים, במקום מחיר ההון הנתון של הפירמה, שהוא 5%, אני מזין מחיר הון שהוא נעלם, שמסומן IRR. זוהי ההתאמה הראשונה. ההתאמה השנייה היא להשוות משוואת הענן לאפס, כמובן משוואת הענן שבה סומן מחיר ההון בתור השטאפ, ולחלץ את ה-IRR, את השטאפ. כלומר, בצורה פשוטה, זו הייתה משוואת הענן, הצבתי במקום מחיר ההון את ה-IRR, ואת כל המשוואה הזו אני משווה לאפס. בעצם ברמה הטכנית, ה-IRR משקף את מחיר ההון התיאורטי, IRR, שטאפ, משקף את מחיר ההון התיאורטי המוביל לאיפוס הענן, וכך מחשבים אותו. מחיר הון שאם אני מציב אותו במשוואה המקורית של הענן, התוצאה היא אפס. איך פותרים את הדבר הנחמד הזה? יש כמה דרכים לעשות זאת, די בפשטות. מה שניתן לעשות, בין היתר, זה כמובן להעביר אגפים, שמונת אלפים שווה לדבר הזה. בשלב הבא אפשר כמובן לחלק את שני אגפים ב-10,580. ובשלב הבא
אם אנחנו באמת רוצים לבטל את המעריך הזה שקצת מקשה לנו את החיים, אז יש כמה דרכים לעשות את זה, אבל כנראה שאחת הדרכים הנוחות ביותר, לפחות כאלו שלא דורשות ידע מתמטי כלשהו ברמה אובר, היא לכפול באחת ועוד IRR בריבוע, כך אנחנו בעצם נבטל את המעריך הזה. אז נכפול באחת ועוד IRR בחזקה של פלוס 2, וכך בעצם מה שיקרה זה שהביטוי הזה כולו יהפוך להיות אחת ועוד IRR באפס, כלומר במקרה שלנו 8,000 חלקי 10,580. נעשה את זה לאט, כפול אחת ועוד IRR בריבוע שווה לאחת ועוד IRR במינוס 2 כפול אחת ועוד IRR בריבוע. כאשר אני כופל ביטוי מסוים בעצמו עם חזקות שונות, אני מקבל את אותו ביטוי עם למעשה מעריך שהוא חיבור החזקות. ולכן מה שאני מקבל הוא למעשה במקרה הזה את הביטוי הזה באגף ימין, ואת הביטוי אחת באגף שמאל. שני אלו בעצם הפכו להיות אחת ועוד IRR בחזקה שהיא חיבור המעריכים, מינוס 2 פלוס 2, לכן בחזקת 0 ולכן הביטוי הוא 1. מפה והלאה כבר אפשר למעשה לפתור, לחלק את האחת בביטוי המתמטי הזה, ולקבל שאחת ועוד IRR בריבוע שווה לאחת חלקי המספר שהוא השבר שנמצא באגף השמאלי, אחת נקודה 3225. לביטוי הזה ניתן להוציא שורש, או יותר נכון כדי לפתור אותו, אנחנו נקבל שני IRRים, אחד חיובי, אחד שלילי. אפשר לשלול את ה-IRR השלילי, אנחנו מתעלמים ממנו בשלב הזה, בקורס שלנו, ולכן התוצאה היא בהוצאת שורש מבחינת הערך החיובי, היא אחת ועוד IRR שווה לשורש של 1.3225, ו-IRR שווה לשורש הזה פחות 1, אפס 15, שהם 15%. כרגיל, פיתוחים על גבי עורך הנוסחאות של נוסחאות או פתרונות מתמטיים, לעתים הם קצת פחות ידידותיים לעיכול. ולכן, אם אנחנו נזעקנו השמיימה מרמת המורכבות המתמטית שאולי נובעת מהעניין הזה, כדאי שאולי ננסה ליישם דרך אחרת שמתאימה למקרים הללו. תחילה, כדי שזה יהיה נחמד, אנחנו נוסיף גם איזה איור נחמד שמתאר את הדילמה המתמטית שלנו. וזה אריה שלנו שמביט על המשוואה בצורה מאוד תמוהה, ובעצם מנסה להבין איך והאם ניתן לפתור משוואה כזו בכל מקרה, והאם יש דרך קלה יותר לחשב את ה-IRR עבור פרויקט שכולל שני תזרימים בלבד. והתשובה היא שבהחלט כן. הדרך הקלה יותר היא לא מייצגת פשוט פיתוח יותר מהיר של הדבר הזה, אלא נשענת על קונספט אחר לגמרי. אנחנו בעצם אומרים לאריה היקר את הדבר הבא.
התשובה חיובית. נזכור כי כאשר מחשבים IRR, למעשה מחשבים את שיעור התשואה התקופתי הממוצע בפרויקט. אם הפרויקט כולל שני תזרימים בלבד, ניתן לחשב את תשואתו באמצעות נוסחת הריבית האפקטיבית ממטלה אחת או השיעורים הראשונים, שאמרה, אם אנו למעשה יודעים מהו התזרים הראשוני ומהו התזרים בתום הפרויקט, אז התוצאה המתקבלת היא הריבית האפקטיבית, היא ה-IRR, היא התשואה. כלומר, ניקח את המחיר או את התקבול בזמן T, ביחס למחיר או התשלום בזמן 0, ומכל זה נפחית 1. כך נקבל את ה-IRR לתקופת הפרויקט. במקרה שלנו, היינו יכולים לבצע זאת די בקלות. IRR של הפרויקט כולו לתקופת ביצועו הוא הפרופורציה שבין התקבול בסוף שהוא 10,580 בתום השנה השנייה, חלקי 8,000 בתום השנה הראשונה, פחות אחת. פשוט, נוח, מהיר, תשואה אפקטיבית לתקופת הפרויקט שהיא שנתיים. זה, אלו הם בעצם 32% ורבע. זו עדיין לא התוצאה, אנחנו יודעים שה-IRR הוא 15%, אבל ההתאמה המתבקשת כדי לתאם פה את ה-IRR היא לא מאוד גדולה. שימו לב, בדרך זו מחלצים את שיעור התשואה האפקטיבי לתקופת הפרויקט כולו. במקרה של פרויקט A מדובר בשנתיים. כדי לתאם את שיעור התשואה הנ"ל למונחים של שיעור תשואה שנתי, שזה מה שאנחנו רוצים לצורך חישוב ה-IRR, כל מה שנעשה זה נעזר בנוסחת הריבית האפקטיבית להמרת ריבית אפקטיבית מתקופה אחת לאחרת. בצורה פשוטה, אנחנו ניטול את ה-IRR לשנה על בסיס 1 ועוד ה-IRR לשנתיים בחזקת חצי פחות 1. למרות שמדובר כאן בשני שלבים במקרה הזה, אין ספק שהדרך המתמטית בהתקיים שני תזרימים היא מהירה יותר, פשוטה יותר, בצורת החישוב הזו. אז ההגדרה הכללית, אין ספק, אומרת שעלינו לקחת את משוואת הענן ולהשוות אותה לאפס ולפתור כשה-IRR נעלם, אבל בהחלט מותר לזכור גם את העיקרון הכללי הגורס שה-IRR הוא שיעור התשואה התקופתי הממוצע, וכשיש שני תזרימים בלבד בפרויקט, קל לחשב את שיעור התשואה שנובע מהם ולתאם את תקופתו במידת הצורך. אז כל זה במגוון דרכים כדי להראות את אופן החישוב של IRR של פרויקט A. ומה לגבי פרויקט B? נשאל. בפרויקט B הסיפור קצת שונה. בפרויקט B הסיפור קצת שונה, משום שכזכור, נציגהו כאן, שוב, זהו פרויקט שלא מורכב משני תזרימים בלבד, אלא מהשקעה חד פעמית, ומסדרה של תזרימים עוקבים לאחר מכן. כדי לבנות את משוואת הענן ולהשוות אותה לאפס, לא נוכל במקרה הזה להתבסס על פרופורציה פשוטה בין התקבולים לתשלומים, אלא נצטרך להשתמש במשוואת ההיוון המלאה. נעשה זאת, משוואת ההיוון של B. היא למעשה משוואת ההיוון הזו. מזכיר לכם? ואמרנו שבכדי לחלץ את ה-IRR של B, עלינו לבצע במשוואת הענן שני שינויים. האחד, להציב את מחיר ההון כנעלם, והשני,
להשוות את משוואת הענן כולה, המתקבלת כפועל יוצא, לאפס. את המשוואה הזו ניתן לפתור. אני מזכיר לכם כיצד עושים זאת. למעשה, PVFA של IRR פסיק 5 ניתן לחילוץ כאן. במהלך נועז של העברת 13,000 השקלים הללו לאגף ימין, ולאחר מכן חלוקת שני האגפים במקדם הזה, נקבל שה-PVFA עצמו שווה ל 13,000 שקלים המחולקים ב-3,696 שקלים. ה-PVFA של פרויקט B צריך להיות 3.517 בקירוב. כעת, אגש ללוח 4 ואחפש עבור איזה שיעור ריבית, איזה שיעור היוון, עבור חמישה תזרימים, הערך המתקבל בטבלה, לוח 4 כאמור, הוא 3.517. חמישה תזרימים, אני מחפש ריבית שתוביל אותי ל-3.517 או ערך קרוב. בבקשה. הערך 3.517 מתקיים עבור ריבית ששיעורה 13%. ולכן זהו שיעור התשואה האפקטיבי התקופתי הממוצע הגלום בפרויקט, או זהו בעצם ה-IRR של הפרויקט. זהו IRR של B. אז הראינו באופן כללי איך מחלצים או מחשבים את IRR, גם במצבים שבהם ישנם פרויקטים שמורכבים משני תזרימים בלבד, השקעה חד פעמית ותקבול חד פעמי, וגם במצב שבו רוצים לחלץ את התשואה הממוצעת הזו מפרויקט שכולל מצד אחד השקעה בזמן אפס ומצד שני סדרת תשלומים חיובית בהמשך. עוד אמרנו באופן כללי שה-IRR הזה הוא גם קריטריון החלטה, מעבר לעובדה שיש דרך טכנית לחשב אותו ושהוא משקף תשואה ממוצעת בפרויקט, נשאלת השאלה איך אפשר לקבוע לפיו האם הפרויקט כדאי. בהקשר הזה אנחנו נאמר, על פי נתוני השאלה, שיעור התשואה הנדרש על ידי החברה, מחיר ההון של החברה, היה נתון בשאלה עצמה כ5%. המשמעות היא שאם נקבל ששיעור התשואה הפנימי בפרויקט עצמו הוא גבוה יותר מ5%, אזי בהיעדר מגבלות הפרויקט יהיה כדאי. במקרה שלנו, גם פרויקט A וגם פרויקט B כדאים גם לפי כלל השטאפ, וזאת הועיל וגם ה-IRR של A במונחים שנתיים 15% גבוה יותר ממחיר ההון 5%, הפרויקט מניב יותר תשואה באחוזים מזו הנדרשת או מעלות גיוס ההון, וגם פרויקט B מניב 13% תשואה אשר גבוהים מ5% מחיר ההון, גם פרויקט B מניב תשואה בפועל שהיא גבוהה יותר משיעור התשואה הנדרש על ידי החברה. אם כך, אנו נאמר, שיעור התשואה הנדרש על ידי החברה המשתקף במחיר ההון שלה הוא 5% לשנה. לפי כלל השטאפ או ה-IRR, יש לקבל כל פרויקט במסגרתו שיעור התשואה הפנימי, IRR, גבוה יותר ממחיר הון זה. במקרה שבנדון, שני הפרויקטים מניבים שיעור תשואה פנימי גבוה מ5%, ולכן בהיעדר מגבלות יש לבחור לבצע שניהם לפי כלל השטאפ. לגבי מגבלות, אנחנו עוד נדון בהמשך. אוקיי, אז זה בעצם היישומים הבסיסיים של חישוב ענן, חישוב שטאפ, במקרים שונים, ו...
גם הצגה בסיסית של העיקרון לקבלת החלטות לפי הקריטריונים, קבל פרויקטים בעלי ענן חיובי, ולפי שטאפ, קבל פרויקטים שהשטאפ שלהם גבוה יותר ממחיר ההון. אנו נמשיך עם כך לסעיף ב' ולטובתו נעתיק שוב את נתוני השאלה כדי שיהיו מולנו. פתרון סעיף ב'. בסעיף ב' נתבקשנו להדוות בגרף, באותו גרף, את עקומות הענן של שני הפרויקטים. כדי לעשות זאת, אנחנו ניקח את הנתונים הנחמדים של הפרויקטים עצמם ונבצע איזשהו חישוב עזר כדלקמן. תחילה, חישוב העזר. אנו לקחנו את הפרויקטים כדי שיהיה לנו קל לגיליון העבודה הזה. נעשה שוב. בבקשה. אלו הם הפרויקטים ואלו הם תזרימיהם. הטענה היא די בסיסית ופשוטה בהקשר לאיור העקומים שלהם. איור העקומים של עקומי ענן בעצם מבקש מאיתנו לנסות להתוות את הקשר בין מחיר ההון של החברה, התשואה הנדרשת, עלות גיוס ההון לבין הענן ומידת הכדאיות של הפרויקט. אנחנו נבהיר למה אנחנו מתכוונים עם האיור הגנרי הבא. נבנה מערכת צירים שצירה האנכי לצרכנו תמיד ישקף את ציר הענן. ציר הענן שבגדול מראה את שווי הפרויקט שבהתבסס או ביחס אליו נשפטת כדאיותו. הענן מסומן בלעז כ-NPV וגם ובכך אנו נשתמש. עוד דבר שאנו יודעים זה שהענן הזה באופן כללי מושפע ממחיר ההון. האינטואיציה שבכך היא שבאופן כללי ככל שעלות גיוס ההון גבוהה יותר או בצורה יותר מדויקת, ככל שהתשואה הנדרשת מהפרויקט גבוהה יותר, כך שוויו יקטן. כלומר, אנחנו מצפים לקשר שלילי בין השווי של הפרויקט לבין עלות גיוס ההון או התשואה הנדרשת. הקשר השלילי הזה מקבל ביטוי גרפי על בסיס עקום ענן שיורד משמאל לימין ביחס לציר מחיר ההון האופקי. כלומר, מדובר בעקום שיתחיל מאיזושהי נקודה, תכף נחשבה יחד, על גבי הציר האנכי, ועקום הענן ילך וירד, יותר נכון הענן ילך וירד, עקום הענן הוא בעל שיפוע שלילי לכל אורכו, עד אשר עבור מחירי הון גבוהים במיוחד, עבור עלויות גיוס הון גבוהות במיוחד, הפרויקט יהפוך להיות ממש לא כדאי. נמשיך עם זה הלאה ונספר לכם שכדי לאפיין את עקום הענן בצורה מלאה, אנו זקוקים לידיעתן של שלוש נקודות. נקודה אחת, נסמנה בירוק. נקודה שתיים, נסמנה אולי בצהוב או במשהו קרוב לזה. ונקודה שלישית ואחרונה, בעצם תהיה הנקודה האדומה, שימו לב למיקום שלה, נעשה טיפה להתייחס לזה בצורה יותר ברורה, כשאנו אומרים את הדבר הבא. הנקודה הירוקה, באופן כללי, מתארת את השווי המקסימלי שיכול להיות לפרויקט מסוים. השווי של פרויקט מסוים יהיה מקסימלי כאשר מחיר ההון, עלות גיוס ההון, תשואה נדרשת, היא אפס. אם החברה לובה בחינם לצורך העניין, כל פרויקט שמניב רווח גם אם קטן מאוד יהיה כדאי.
לעומת זאת, אם עלויות המימון הרובצות על ההון המגויס מאוד כבדות, הענן יהיה שלילי דווקא, השווי של הפרויקט יהיה שלילי עם מחיר ההון גבוה. אז השווי הוא מקסימלי כשמחיר ההון, עלות גיוס ההון היא אפס. זו הנקודה הירוקה. הנקודה הכתומה בעצם מייצגת את נקודת האיזון ברמה הכלכלית. זוהי בעצם הנקודה שבה הענן שמרמז על כדאיות הפרויקט או אי כדאיותו איננו חיובי, חיובי זה בעצם ברביע הראשון, ואיננו שלילי, זה למטה מכך ברביע הרביעי. אם כך, הנקודה הזו היא נקודה שבה הענן שווה לאפס. המונח הזה אמור להיות מוכר לכם, חישבו עליו לרגע. הנקודה הזו, הנקודה האדומה, בעצם מייצגת את ערך הענן המינימלי האפשרי לפרויקט. ערך הענן המינימלי האפשרי הזה בעצם נוצר כאשר מחיר ההון של החברה הוא גבוה בצורה קיצונית. כלומר, אם מחיר ההון של החברה הוא למשל 100% או 200% או 300%, בכוונה אני מדבר כאן על ערכים מאוד קיצוניים, הרי שהפרויקט יהיה לא כדאי ושוויו יהפוך להיות כל כך נמוך, מתקרב לשווי המינימלי. המטרה היא לפיכך לאפיין את שלושת הנקודות האלה. להצליח לאפיין את הנקודה הירוקה, שהיא בעצם נקודת החיתוך עם הציר האנכי, נקודה שמשקפת את מקסימום הענן, את הנקודה הכתומה, שמשקפת את הנקודה שבה הפרויקט, אנו אדישים לגבי ביצוע הפרויקט או דחייתו, בהיעדר מגבלות, נקודה שבה הענן אפס, והנקודה האדומה, הנקודה שבעצם מראה לנו מה התוצאה הגרועה ביותר, השלילית ביותר של הענן, והיא תתקיים כאשר מחיר ההון הוא גבוה מאוד, בצורה מדויקת, שואף לאינסוף. אם הניסיון לעקוב אחר המלל קצת הלאה אתכם, אל חשש ויהיו חדורים באופטימיות, כי החישוב המהותי של הערכים האלה, של ערכי הנקודות לצורך אפיון הקום הענן, הוא פשוט יחסית. הנקודה הירוקה שבעצם מייצגת את מקסימום הענן, מתקבלת כאשר מחיר ההון אפס. חבר'ה, כאשר מחיר ההון אפס, אין צורך להבן או לחשב ערך נוכחי. כשמחיר ההון אפס, כשהריבית אפס, כדי לחשב את הענן, אפשר פשוט לחבר את התזרימים בנקודות הזמן השונות, חיבור אריתמטי פשוט ללא היוון. כלומר, אם ורק אם מחיר ההון של החברה אפס, וזה נכון רק בנקודה הירוקה, אני אחשב את הענן בפרויקט A על ידי מינוס 8,000 ועוד 10,580. זה הכל. זה יהיה ערך הענן המקסימלי בפרויקט A. בפרויקט B עלינו לקחת מינוס 13,000 ולהוסיף להם 5 כפול, משום שישנם 5 תזרימי תקבול, של 3,696, 3,696 שקלים האחד. סיכום פשוט של תזרימי הפרויקט משקף את הענן המקסימלי במקרים שבהם מחיר ההון אפס, כלומר, את הנקודה הירוקה, את נקודת החיתוך עם הציר האנכי. זה קודם כל. מאוד נחמד, סיכום תזרימים, נקודת חיתוך עם הציר. האנכי כמובן. לגבי הנקודה הירוקה. הנקודה הירוקה מסכמת ומראה את מחיר ההון K שבו הענן אפס. נקודת החיתוך עם ציר אנכי היא תמיד הנקודה שבה הערך על הציר נקודת החיתוך עם הציר האופקי היא תמיד הנקודה שבה הערך של הציר האנכי הוא אפס. פה יש K חיובי מסוים שהענן עבורו אפס. מחיר ההון שעבורו הענן מתאפס, נזכיר לכם, זה בעצם ה-IRR. ואת ה-IRR למרבה השמחה כבר חישבנו. בפרויקט A הוא היה 15% ובפרויקט B 13%. נציין זאת. 15% IRR פרויקט A ו-13% IRR פרויקט B.
ואם זה לא מספיק, הנקודה האדומה אפילו קלה עוד יותר. הנקודה האדומה שהיא נקודת המינימום של הקומה ענן משקפת מבחינתנו את סכום ההשקעה בלבד. מינוס 8 עבור פרויקט A ומינוס 13 בפרויקט B. כדי שזה יהיה קצת יותר נחמד, אנחנו אפילו נוסיף כאן את התיאור. הנקודה הירוקה היא בעצם נקודת מקסימום הענן עבור K שווה ל-0. טכנית מחשבים אותה באמצעות סכימת התזרימים. זו הנקודה הירוקה. לגבי הנקודה הכתומה, זהו בעצם ה-IRR, מחיר ההון שבו הענן מתאפס. נקודת החיתוך עם הציר האופקי. ולקבע נקודה אדומה, היא תמיד תייצג את סכום ההשקעה. לפחות מבחינתם. אם אנחנו לפיכך רוצים להציג את הערכים הרלוונטיים עבור פרויקט A, מה שנקבל זה את הדבר הבא. הנקודה האדומה עבור פרויקט A היא מינוס 8,000 שקלים. סכום ההשקעה, מזכיר לכם. הנקודה הכתומה היא ה-IRR של פרויקט A, שכזכור לכם חושב בתור 15%. ואילו הנקודה הירוקה, שאותה חישבנו על ידי סיכום פשוט של תזרימי המזומנים בפרויקט, היא 2,580. ננסה לאייר כעת, זה בעצם מקום הענן של פרויקט A. באופן כללי. קורב או העקום של פרויקט A, אולי נדגישו ביתר סעט. מצוין. נעבור כעת להצגה של עקום הענן של פרויקט B. נסמן אותו אולי בצבע אחר, אבל בואו נתחיל. במקרה הקיצוני לטובה, עקום הענן של פרויקט B גבוה, מגיע לנקודה גבוהה יותר מזו של פרויקט A. כלומר, אנו רואים שהענן של פרויקט B יכול להיות במקסימום 5,480 שקלים. כלומר, נקודה ירוקה שלו, נקודת החיתוך שלו עם הציר האנכי, היא גבוהה יותר, ובמידה ניכרת, 5,480. אנו לא מקפידים על קני מידה, חבר'ה. כאשר אנו רוצים לדעת מהו השטאפ שלו, אנו מגלים תמונה מעט שונה וקצת יותר פסימית, שכן השטאפ של פרויקט B הוא נמוך יותר והוא ניצב על שיעור של 13% בלבד. ומה לגבי נקודת המינימום? גם נקודת המינימום שתתקיים עבור מחירי הון גבוהים במיוחד, הערך הוא נמוך יותר, מינוס 13,000 שקלים. כעת עלינו להעביר את הקום הענן בצורה נאותה. נזכור שנקודת המינימום של הענן היא נקודה שעקום הענן הספציפי, במקרה הזה של פרויקט B, לא יחרוג ממנה כלפי מטה.
ונקבל פחות או יותר את האיור הבא. יוצאים מהנקודה הגבוהה ביותר על גבי הציר האנכי, עוברים דרך מחיר ההון, שבו הענן מתאפס, הלו הוא ה-IRR, ושואפים להשיק, סימפטוטי שכזה, עם נקודת מינימום הענן של מינוס 13,000 שקלים בפרויקט B, עבור מחירי הון שהם גבוהים במיוחד. זהו הקום הענן, באופן עקרוני, של פרויקט B. אז נכון שלוקח קצת זמן ואימון לעשות את זה, אבל בגדול מדובר באפיון מתמטי של שלוש נקודות מוגדרות היטב, ובאיור עקומת הענן דרכן. זה גם יראה לנו שהיא באמת יורדת, ישקף את העובדה הכלכלית שככל שמחיר ההון גדל, אטרקטיביות הפרויקט יורדת במובן הזה. הקובץ הזה כמובן יעלה גם לכם לאתר, יחד עם קובץ הוורד. אז זה לגבי איור עקומי הענן של שני פרויקטים על מערכת צירים אחת. יפה. השאלה הגדולה הבאה, אחרי שאנחנו קצת ככה מנוסים בחישובי ענן ושטאפ, היא שאלה שדנה בבחירה בין פרויקטים. לא רק האם כל פרויקט בפני עצמו כדאי, אלא בהינתן היכולת שלי לבחור באחד מבין שני הפרויקטים בלבד, במה מהם אבחר ומה המשמעות וכן הלאה. ובהקשר הזה, נתחיל מלקרוא. חברה מסוימת ניצבת בפני האפשרות להשקיע בתוכניות ההשקעה הבאות, A או B. תזרימיהם של התוכניות ידועים ומחיר ההון של החברה הוא 7%. אנו נדרשים לחשב לכל תוכנית השקעה את הענן ואת השטאפ בתור התחלה. אז זה קצת חזרה על דברים שכבר עשינו, אבל אנחנו נעשה זאת עבור הספורט שבדבר. ונפתור. כזכור לכם, כדי לפתור או לחשב את הענן של פרויקט מסוים, עלינו לבטא את מכלול תזרימיו במונחי זמן אפס בצורה מצרפית. מינוס 40,000 הוא כבר לזמן אפס, ולכך נוסיף 12,791 תזרים תקופתי, כפול PVFA, 7% שיעור היוון ו5 תשלומים. מיד אנחנו נראה מה התוצאה, זה פחות טריקי כרגע, אנחנו כבר מכירים את הרעיון. נחזור על החישוב עבור NPV של פרויקט B. זה פרויקט שדורש השקעה של 15,000 שקלים ותזרימו התקופתי שיובן גם הוא כסדרה במקרה זה, 5,016 בלבד. לצורך חישוב השטאפ, עדיין ברמת המשוואות כרגע, בכדי לחשב את IRR של פרויקט A או IRR בכלל, מה שאנחנו רוצים לעשות זה להציג את משוואת הענן, ובמסגרתה, במקום שיעור היוון לציין את IRR שהוא הנעלם, ולהשוות את המשוואה כולה לאפס. מכך ניתן יהיה לחלץ את ה-IRR עצמו ונראה את ערכו בהמשך, כרגע ברמת ההבנה הבסיסית. לגבי IRR של B, אופן החישוב דומה עד מאוד. ניטול את משוואת הענן של פרויקט B דווקא, גם עבורה נכלול את שיעור היוון כנעלם, כ-IRR,
ונשווה אותה לאפס. כעת ניתן בעצם לפתור גם את ה-IRR וגם את הענן. אבצע זאת באמצעות קיצור דרך מסוים, אך תמיד אתם יכולים לבצע את החישוב הזה גם בכוחות עצמכם, בהתבסס על הנוסחאות, לוחות היוון וכן הלאה. ענן פרויקט A הוא 12,446 בקירוב. וענן פרויקט B הוא 5,567 בקירוב. שני הפרויקטים בהיעדר מגבלות כדאיים, אבל בואו נמתין לסעיפים הבאים כדי לדבר על כדאיות, ובינתיים נתמקד בטכניקה. כאמור, את ערכי ה-IRR המגולמים במשוואות האחרונות בשתיים הללו ניתן ליישם באמצעות הטכניקה שהראינו בתרגיל קודם והסתייעות בלוח 4. אני אבצע כאן קיצור דרך אקסלי מסוים, רק כדי להציג את הממצאים שתוכלו להשוות אותם לאחר מכן בעצמכם. יש כלי אקסלי נפלא דרך אגב, שלא רלוונטי בבחינות, אבל הוא בהחלט רלוונטי במצבים שבהם אתם בביתכם או סתם מנסים לעשות איזשהו חישוב בצורה חופשית. פונקציית רייט יודעת להחזיר ריבית, ובתוכה אני אזין את מספר התשלומים, נניח לפרויקט A שהוא 5, את סכומו של כל תשלום שהוא 12,791, את סכום התשלום בזמן 0 שהוא 40,000, סכום ההשקעה, וזה הכל. 18%. שוב, אפשר כמובן גם מהלוח בטכניקה הידנית שאתם ודאי צריכים לשלוט בה לקראת הבחינה. עבור הפרויקט השני, סכום התשלום התקופתי הוא 5,016 שקלים, ואילו ההשקעה 15,000, ולכן 20%. נחמד מאוד. הבה נרכז את הממצאים. זה יעזור לנו אולי מעט לסעיפים הבאים. זה די ברור גם ממה שכתוב פה, אבל אני רוצה לעשות את זה אפילו עוד יותר מסודר. בפנינו שני פרויקטים כזכור לכם, A ו-B. הטענה היא שאני יודע גם את הענן שלהם, וגם את השטאפ או ה-IRR שלהם למרבה שמחתי. A ו-B. מבחינת ה-IRR, 18% ו-20% בהתאמה, חושבו. ומבחינת הענן, 12,446 ו-5,567. זהו ריכוז הממצאים שלנו. יפה. הממצאים האלו חשובים בגלל שאנחנו ניגשים כעת לסעיף ב'. סעיף ב' שואל, אם הפרויקטים הללו הם בלתי תלויים, אילו מהם או איזה מהם נבחר לבצע? בלתי תלויים מבחינתנו זה אומר ללא מגבלות, ללא השפעות הדדיות, פרויקט אחד לא משפיע על הפרויקט האחר, לא שולל את ביצוע, לא נדרש לביצוע וכן הלאה, או בקיצור, אפשר לעשות מה שרוצים ולקבל את הנתונים בשאלה מבחינה תזרימית. כאשר הפרויקטים בלתי תלויים וניתן לבצע, בפרט ניתן לבצע אחד מהם, את שניהם או אף אחד, נבחר לבצע כל פרויקט, אולי נאמר זאת אחרת, לפי הענן
נבחר לבצע כל פרויקט בעל ענן חיובי, ולפי שטאפ, IRR, נבחר לבצע כל שטאפ שעבורו ה-IRR, שזה בעצם השטאפ, גבוה ממחיר ההון. במקרה שבנדון, הענן של שני הפרויקטים חיובי, וכמו כן, ה-IRR שלהם, שימו לב, כאן, גבוה ממחיר ההון שהיה נתון בשאלה כ-7%. לפיכך, לפי שני הקריטריונים, כדאי לבצע את שני הפרויקטים בהנחה שהם בלתי תלויים ואני נטול מגבלות, כמו בברירת המחדל של הקורס. לעומת זאת, בואו ניגש רגע לסעיף ג', אולי שם הטבלה הזו כן תהיה משמעותית יותר. סעיף ג' שואל, אם הפרויקטים מוציאים זה את זה, והכוונה היא שביצוע הפרויקט האחד מוציא את האחר, כלומר שולל את ביצועו, איזה פרויקט תבחר החברה לקבל לפי כל קריטריון? כדי להראות זאת, אנו נעתיק שוב את טבלת ריכוז הממצאים, ונאמר, ככלל, אין ספק ששני הפרויקטים כדאיים. זה די ברור. מה שפחות ברור וצריך בעצם לדעת, זה מה לעשות כשאני צריך לבחור רק אחד מהם. בפרט זה מעניין אותי, כי הענן הגבוה ביותר, המקסימלי, והענן גבוה זה טוב, זה שווי כספי גבוה, הוא בפרויקט A, בעוד שהשטאפ המקסימלי הוא דווקא בפרויקט B. כלומר, בפרויקט A אני מרוויח יותר בכסף, בפרויקט B אני מרוויח יותר באחוזים. והשאלה הנשאלת, איזה פרויקט תבחר החברה לקבל לפי כל קריטריון, היא זו שעל הפרק. אנו בעצם אומרים, לפי קריטריון הענן, יועדף הפרויקט בעל הענן המקסימלי, כלומר, פרויקט A. זהו הפרויקט שהחברה תבחר לבצע, באם הפרויקטים מוציאים זה את זה. לפי קריטריון השטאפ, יועדף הפרויקט בעל השטאפ המקסימלי. כמובן, כל עוד הוא גבוה ממחיר ההון, שזה תנאי בסיסי, תנאי סף. במקרה זה, יועדף פרויקט B, לפי קריטריון השטאפ. גם סעיף די בסיסי, שכל המטרה שלו הייתה בעצם לספר לנו שבהחלט תיתכן סתירה בין הקריטריונים, וכאשר הפרויקטים מוציאים זה את זה, ניתן להעדיף פרויקט אחד לפי קריטריון מסוים, ופרויקט אחר לפי הקריטריון האחר. השאלה שוודאי מתבקשת מצדכם בשלב הזה, במצב שבו פרויקט אחד אומר בצע את A, וחברו אומר בצע את B, זה לפי איזה קריטריון לפעול, מה יותר חשוב, לפי מה מכריעים. תשימו לב שזה לא מה ששאלו בסעיף הזה, אבל באופן כללי, במקרה של סתירה בין ענן לשטאפ, קבלת החלטה נכונה צריכה להתבסס על כלל הענן. אבל שימו לב, אם שואלים אתכם בבחינה, איזה פרויקט עדיף לפי כל קריטריון, אתם לא מתבססים רק על הענן, אלא המטרה היא להראות את היישום הספציפי של כל קריטריון בנפרד. לכן התשובה שלנו היא זו, ואילו ההכרעה הכללית ברמה הכלכלית מובאת כאן לידיעה בלבד. הגענו עם כך לסעיף ד'. בואו נראה מה אנחנו נדרשים. סעיף ד' שאומנם לא מוצג לכם על המסך, אבל הוא ודאי מוצג לכם בדפים, וכמו כן הוא די קצר, אומר, כיצד התרחש לדעתנו מצב כזה, שבו הקריטריונים השונים לבחינת כדאיות השקעות ודירוגם, הניבו ממצאים סותרים.
שימו לב, סעיף ד' לא שואל מה עדיף, הוא שואל איך ייתכן שקריטריונים שונים מצביעים על דירוג שונה ועל העדפה שונה בין הפרויקטים. בהקשר הזה, אנו נשוב כעת לפרויקט עצמו, ונראה דבר די מעניין. שאלה 2 כמובן. בבקשה. פרויקט A דורש השקעה מאוד מאוד גדולה. הוא גם מניב יותר כסף, אבל הוא דורש השקעה מאוד גדולה. העובדה שהפרויקט הזה דורש השקעה מאוד גדולה מובילה לכך שייתכן, ובמקרה הזה בפועל, שהתשואה עליו באחוזים יותר נמוכה, כי אתה מקבל עליו הרבה, אבל גם משקיע בו הרבה, לכן באחוזים אתה מקבל פחות. ויחד עם זאת, בערכים כספיים, במונחי ענן, שווי, אתה מקבל יותר. אם נרצה להיות קיצוניים בהשוואה, זה כמו למשל לבוא ולומר שניתן להשקיע אולי שקל, ולהרוויח עליו עוד שקל, זה משקף תשואה של 100% שהיא חסרת משמעות בערכים כספיים. לעומת זאת, אפשר להשקיע מיליון שקלים ולהרוויח עליהם 500,000, התשואה תהיה 50%, אבל יש לה משמעות כספית כבדה וגדולה. במילים אחרות, בשל העובדה שבוצע דירוג השקעות בהן ההשקעה ההתחלתית שונה באופן מהותי, בהחלט ייתכן מצב שבו ההשקעה הרווחית יותר במונחים כספיים מניבה אחוזי תשואה, כלומר IRR, נמוכים יותר באופן יחסי. במקרה שלנו, בפרויקט A, ההשקעה גבוהה יותר, ולכן התרחש מצב במסגרתו, למרות שהפרויקט בעל שווי כספי, ענן, גבוה יותר, שיעור התשואה התקופתי עליו היה נמוך יותר. ואם כך, אנחנו סיימנו את ההצגה הבסיסית של ענן ושטאפ, לרבות ההצגה הגרפית שלהם, ופתרון של תרגילים מרכזיים בנושא. דיברנו קצת גם על הסתירה בין ענן לבין שטאפ וממה היא יכולה להיגרם, יש כמובן סיבות נוספות. בשלב הזה אתם בעצם יכולים לפתור את תרגילי המטלה שעוסקים בחישובי ענן ושטאפ בצורה בסיסית ועל פי תזרימים. במפגש התרגול הבא שנערוך, אנו נרחיב את היריעה ונראה כיצד ניתן להשתמש במשוואות האלה וביישומים שלהן לחילוצים ולפתרון של פרמטרים כלכליים נוספים. תודה רבה ולהתראות.